אז הלכנו לראות את זה חלק שני, ואם להיות כני, ממש לא התחשק לי לראות אותו. הוא מגיע אצלי בדיוק בתקופה שבה הקיץ נגמר, הילדים חוזרים לגן, הקטן בגמילה, הגדול מסרב לדבר עברית, הרגע נחתי בחודשיים בארצות הברית, ובכללי אני בדיכאון כי ממש בא לי לראות אותו בטיים סקוויר בניו יורק ולא ב-Yes Planet איילון. ממש אילאי ומתנשא מצידי. אבל אילצתי את עצמי ופסעתי את עת לבית הקולנוע, וקבע שהסרט השני לא יאכזב וייתן לי תקווה כמו שהסרט הראשון נתן. אז כן, כמעט 30 שנה אחרי, הילדים שכבר הפכו למבוגרים באופן מפתיע, חוזרים להתמודד מחדש עם פניווייז על היצן האימתני. מאוד קשה לכתוב ביקורת מבלי לספיילר לכם, אבל אל תדאגו, זה לא יקרה. יש כאן כמה הופעות קאמיו מפתיעות, משחק מעולה, צילום משובח, והתעסקות די מעניינת בנושאים כמו התעללות, הומופוביה ודיכאון. מהצד השני יש כאן כמה ג'אמפ סקיירס נחמדים אבל די לרוסים, עלילה צפויה גם למי שלא קרא את הספר או ראה את המיניסטרה הישנה, ויצאתי עם תחושה מעיקה של ראיתי את זה כבר, אז למה זה מגיע לי? שלא לדבר על זה שהסבלנות שלך נמדדת כאן בגדול כי הסרט ארוך מהרגיל, ובואו נודע על האמת, פניווייז זה לא טאנוס וזה לא הנוקמים מלחמת האינסוף. הוא גם לא באמת יודע להתמודד כמו שצריך עם השיבה הביתה כדי להתעמת עם הילדות וטראומות העבר, אותה עוברים הגיבורים שלנו. הטיפול התסריטאי כאן ילדותי ואפילו ממש מטופש לעתים, ולכן מאוד קשה להזדהות עם הדמויות בבגרותן, ומה שהן עוברות לא באמת מעניין אותן. לסיכום, זה חלק 2 הוא סרט מתבקש כדי להציג את הסיפור המלא והמצוין שכתב סטיבן קינג, אבל הוא עשוי בצורה לא נכונה ודי מאכזבת. קצת כמו סרט גרוע של הסיוט ברחוב הלם, הוא טוב יותר ממרבית סרטי האימה העכשוויים, אבל זו לא חוכמה גדולה להתבלט כשאחרים הם בינוניים ומטה. הוא מיועד לגילאי 16 ומעלה מהסיבות המובנות, ואם אתם בוחרים ללכת לראות אותו, קחו בחשבון שתצטרכו הרבה פופקורן, כי כאמור הוא מאוד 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 ארוך. ציון סופי שלנו לזה חלק 2, רק אם אתם באמת חייבים.